רק על זה שהם שפרו קפוטים ועיניים על הכנסות פה. אני אתם שומרים! שוטרים! שוטרים! אני אתם שומרים! שוטרים! שוטרים! אני אתם שומרים! שוטרים! שוטרים! על מי אתם שומרים? שוטרים! שוטרים! על מי אתם שומרים? שוטרים! איך הגענו לפה? מצטרפים. יש פה אנשים שנעצרו והם לא עשו שום דבר. אתם ממשיכים לשבת במסעדה ולענות. אנשים נעצרו על זה שהם הפגינו בצורה דמוקרטית. זה הזמן למחות. אנשים יקרים, האוכל טעים? הכל טעים? אתם רוצים עוד משהו? הם נעצרו. Thank you.
סתם סתם. דרך אגב מורכבים, אפשר שאני אראה אותם. שירים פשוט, אז הם שומרים על השירים. אני לא מבינה, אבל מה? הוא מיליארדר, הוא מיליונר, והוא מיליארדר גם, והם שומרים על השירים אחרים, בגלל שיש להם סיפור של הסיפור. פשוט תשאירו את מי אתם משרתים. הנה, אדם הזה, שאדם עצמו אותם. כן, לא יודעת, איך יש את הנרקות בגלל, אז לא מבין לי. עושה חצופי. מיליארדרים פשוט, כל השוטרים. זה לא חוקי בכלל לחסום יציאה. חבר'ה, בואו מהצד השני מסביב. בואו מסביב, חבר'ה, אף כל כאן. בואו את הארוחה, מטביע את הארוחה. מה, בכל? לא אי אפשר, סגור שם. יש
מה הפואנטה? רגע.